אני בראל, בן 14 מתל אביב, אוהב לנסוע עליי ולעשות שעות נאמנות. יאללה, ברבק! יאללה קבוצה התותחים. רעות מעל הכל, הבורדו בנשמה. ג'וני ישמן יא תפוח אדמה. החמשושים ברעות, נותנים פה עבודה, מרוקנים לכל החמישיסטים את המזוודה. בורדו לבן דופקים לכם גיהנום. וכל הגברים דופקים תמונות עירום. השבט שבבורדו, רעות מעצמה. החמישיסט הולך לישון, החמשישה אחרי השכמה. השעה 3 בבוקר וכולם על הרגליים. משה היא בת 7 אז תרים את המכנסיים. חמשוש לא מכיר את המילה לסבול, ובשביל לשבת אני אתן הכל. אני חמשוש ברעות, רק מנקה ורץ. מתקתק לעבודה בלי שום מאמץ. רעות מעל הכל ותמיד בלי לעצור. בני סער לכל ההנהגה עושים טרור. רעות מעל הכל, חמישיסטה לא מועיל. ג'וני מרים בי של צבע ואוטו מפיל. שר חמישיות, קבענו פה כבר קבע. החמשוש קם ב3, החמישיסט קם ב7. חמישיסטות מצחצח, כבר פירקנו העלים. החמשושים רצים, החמישיסטים רק בוכים. טיול פתיחת קורס, התחלנו את השנה. וכולם יודעים שצ'יקה היא זונה. כל חמשוש דופק, שתי חולצות וגם צעיף. סימקין איזה פאקבוי, שערות של קדאיף. הבורדו לבן, שולטים על תל אביב. הזמנתם סקלטון ארמי ויצא לכם את זיו. ארל יתחון, מנשנש את הקבייה. מנגב עם משתרשמי היה חיקוי של סינואר. שר חמישיות, אף אחד לא מרגיש כאב. השביעיסט אומר לי משהו? ואני לא מסרב. יונתן בראל אוהב אותך, מזל טוב עד השבוע, תשמור על עצמך. נוחי והצולבת, טלבטל אבל צולע. אפל החרבן חושב את עצמו איזה פושע. בן יאיר השותף תמיד בא לפעולות. איני האחראי, מפחד מהבנות. החמישיסט שואל, החמשוש פועל. כוסים ממימה של דואר ישראל. דוצר מגיעים לטיול פתיחת קורס. ולכל החמישיסטים יש למטה כוס. באתי לייצג, אני רעותניק פסיכופת, חמישיסט רואה אותי והוא משפיל את המבט. בראל אח יקר, אבל די מסריח. מייקי תחאב לטוס לטורקיה היה מקריח. חמישיות שר, הגענו להשתולל. ארל אתה נראה טיפה כמו גרגמל! זה שבט רעות, או למות. מאיימים על כל ההנהגה, אנחנו סיוט. חמישיות שער זה נאמנות. חמישיסט יוצאת פתאום נעלם לו הציוד. חמשושים ברעות, שמים זין עליכם. כל החמשושים פה כבר במוד להילחם. חמישיסט קולט אותי. וישר אוהד. חמישיסטים טירונים, החמשוש הוא מפקד. היי יונתן בראל היקר, מזל טוב למולדתך. שיהיה לך המון המון בריאות, אושר ואושר, כושר ויושר. שיהיה לך טוב בחיים,